חיים לעשות את זה, למה לי אפשר לעשות שם דבר כבר? רק פה. צריך לדעת שרק פה אפשר לעשות, לא יהיה לי מוחה. מוחה זה קו בסחורם. צריך כל פעם להביא מושל מגשמיאס, גשמיאס מבין עם טוב, יש כאלה דבר, איך קוראים לזה, באנגליש קוראים לזה סייל. יש מבצע, שבוע, מבצע לספרים. כן, שבוע מבצע לכובע חליפה, כן? אז כולם רצים לקנות. אפילו לא חושבים פעמיים, צריך או לא צריך. עכשיו לזול חצי מחיר, 50% הנחה, כן? אתם יכולים לקנות כל סט שופנשטיין, לא יודע כאן, מאלפי שקלים. אפשר לקנות את זה ב-1,000 שקל. כולם רצים לקנות, אה? חליפה ב-50 שקל, חליפה עולה כמה שם, 100 שקלים, לא? כובע ב-20 שקל. כולם רצים. ומחיר התחיסול, קודם, זה גם כמה שם זה, לא? אז זה עד יום שישי. זהו, אז כולם רצים. אתה על עצמך אדם תופס את הראש ביום אחר כך, הוא לא ראה את הפרסומה. פתאום רואה היום, אוי גבולת, היה כזה הזדמנות. כל השאס שוטנשטיין, ב-1,000 שקל, 2,000 שקל. אוי לבס, המון כסף זה עולה. כן, חליפה ב-100 שקל. הוא מרגיש פספוס, כן, הוא מאוד מצטער. אז לא מכיר את ההזדמנות, הזדמנות, רצים ללילות. אדם לא יצא לנצל את זה, לא לפספס את זה. אם אדם מפספס, יש לו צער גדול. מישהו, קור המשפחה שלך, הוא ידע בזה, לא יודע, סיפרת לי. אתה לא סיפרת לי שיש כזה עם חירה. אדם מצטער. אז פה אנחנו לומדים שהיים לעשוי סום, זה הזדמנות. אם אדם מפספס את זה, זהו. עכשיו יש היים לעשוי סום בכלולי בפרוטי, יש בפרוטי, אוהם הלט. 120 שנה, זהו, אדם מפספס את זה, אז למה לי יש לעשות שם דבר כבר? יש אוהב כלולי יותר, משיח מגיע כל רגע, אין בחיר, אין נגמר. אז היים לעשוי סום זה עכשיו. אז האדם הוא מבזבז את הזמן, לא מנצל אותו, לא מתנהל כמו שצריך. יש לו צער גדול. לא אומר, קיימתי עוד מצווה, לא אומר, עשיתי עוד דבר טוב. זה יהיים לעשוי שם. אז צריך לנצל כל רגע, כי עכשיו שוב מבצע. זמן מוגבל. מבצע. נצל את זה.